Hangi? Öyle mi yazıyor? Ne tam ne hoş tam cinsiyet insan. Ben ne yapayım? לא. אין לך עבודת עריכה? מי אתה מרים? מהצד השני. רגע, תקשיבי לשני. נראה לי אני גם שצלת מלכות. זה עמדת צילום. עם הטלפון. התרגלנו לפיונה. זה שעה בסוף. לא נורא, הוא יש לו כמה שאריות. אבל לא זה, נו. אבל לפני ששולחת אליו תלכי אליי, ואני בספורט. אתה מצלם? ככה אתה רוצה להגיד לי? אתה לא רואה שאתה חום? חום? בטח. ברמה. רמה כמוני. מה, מפה? בטח. אני לא יושב. תקצר אותו טיפה, תפקיד אין אותו. לו את זה. יש לו, יש את האפשרות לסגור את זה טיפה. לא, אבל זה לא הגיוני שזה לא מתיישר לו. זה פה יש לך... לא, אני יכול לשחק עם זה. ברור. ואתה יכול להעלות אותו אליך קצת, ואז אתה מתיישר. אדוני. כן, אני גם מפריעה. תעלו למעלה. אבי, זה הזמן להתחכה לילד, תגיד לי. שהוא יהיה רגוע, חדי לו שלא יקרה לו משהו. לא יקרה לך. הוא בחור חזק. אשה. לך עם כוח, לך! קרוב! מצוין בזר, הלאה! לך איתו, לך! עברת אותו! הלאה בני יהודה, מצוין, הלאה! אתה מוכן להגיד להורים פה שלא יפריעו ליריב? למי? ליריב, תגיד לו מפריע. אתה מפריע לצלם. די, הרגתם אותו, דמיין אותי, הרגתם. הלאה בני יהודה, הלאה! באת לנו, אתה ודרור, בואו תשבו, שנראה יותר את כולנו. ראשון! קח לו! לא! אמה! אין גול, נראה יש. גול? איזה גול? סלימט. רק תקרא רשת שם. זה רשת. בדיחה לא טובה, אתה רבה. נכון, קרוב. יעלה הכדור. אני מבקש מהם לא לשבור שטח לא, ולבוא לא. הלאה ראשוני! מאחורי השאר, תשאיר את זה בפנים.
קרוב, קרוב, קרוב! קרוב, הוא לא לוקח, קרוב, יופי, מצוין! יופי לידור, הלאה. טוב, לידור! התפקיד שלך מכדור הפעלה אתה מזנק. אני לא רואה. איפה הרואה שלנו לא הגיע היום? משפחה שלך? הנה גמרתי בה. צא, צא, לחץ, בני יהודה, לחץ! כנס גיל, כנס! טוב, גיא! קמו עם אחד שם. צא, צא אליו, צא! יצא! שי, תיקח, שי. טוב מאוד! פאול! טוב לידור, הלאה, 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 הלאה. טוב, הלאה, חזק. טוב, לידור. לידור, לידור, קודם כל הכדור יצא לאוויר ואז תסתכל לאן הוא יוצא. טוב מאוד המשחק, הלאה. קרוב, קרוב! צא, צא! טוב, שוער. אל תיתן לו לעשות את זה! שומרים שטח, במקום שמור אישית שומרים שטח. שירזי! בראבו, פרס אאוט! חלק שם! בר, חלק שם! דודו, 14! מה עשה? לא נגע בו. קח, קח! צא, לידור, צא. לך לידור, לך! לך כפרה, לך! לקחת לו, לקחת לו! טוב מאוד לידור, טוב! כל הכבוד לידור! בלי הפאול הזה, בלי הפאול הזה. טוב הלחץ, לידור, טוב הלחץ. לידור, יותר עם הגוף, לידור, יותר עם הגוף, בלי ידיים. טוב מאוד הלחץ, הלאה. פשוט, גיל, פשוט. יופי.
בראבו. אולי תשבו בבקשה, זה בפעם. תן לי, דור. יד, יד! לך, לך לידור, לך, קח לו, בלחץ! מצוין לידור, מצוין! טוב גל! בני יהודה! לא עובר! לידור, תנסה לפעמים לאמצע, לא רק לצד. תנסה לאמצע פעם אחת. יו, אופסייד! הלאה עוז בהחלקה, עוז, החלקה. טוב לידור. שתיים, תעשה תנועה! טוב לידור, טוב מאמי. נו דניאל, למה כזה רחוק? נו לידור. כן, גל! זה לא קיים, גם הם לא. יותר טוב. זה לגיטימי, אבל לא קח לו. לך במהירות, לך! עוז גבוה, יותר גבוה, כדור שני. גבוה. איזה נאיבי הוא. גל, זה קל מדי, גל! צא לידור. לך לאמצע, חוץ לאמצע! שלומי, למה? מה זה? גל רך מדי. כן, לא מתאים למשחק הזה. רך מדי. לא מתאים למשחק הזה ספציפית. אתה לא יכול. רגע, גיא, באת? תעלה פה עם גל. הנה, הוא רואה את זה. באת? תעזור לו עם השבע פה כל הזמן. תעשה שקישור. קח לו, אל תפחד ממנו. צא. רגיל, טף. אתה אומר שהוא מהיר, ותראה, הוא לא מגיע לכדור.
איך לא היה אופסייד אבל? אין אופסייד שם הכוון. בוא'נה, הכוון לא נורמלי, באמא שלי. הלאה, בני יהודה לשחק, הלאה! זה חלש עוד. אתה מבין? לא עושה הגנה. אני מקבל איזושהי פריבילגיה. זה פרוץ שם. אמרתי לך, די צריך לשחק בצד השני. זה מה הוא עושה? אין בה. ידעתי שזה יהיה חילוף. ברור, מה זה? מה זה החולשה? זה 4 מכות. צריך אגרסיביות באמצע, אתה לא יכול שיעשו לך פה משולשים. שי אנחנו יודעים, שי לא רואים אותך. זה לא משחק כבר. בילו. אצלהם זה הולך על אוטומט, פנדל וגול גם. וגול. מה? משבן היה. בני יהודה לשחק! לחץ בר! יופי. קח לו! מה זה זה? כן, דן. יופי, מדהים. הנה אומרים. כן. איך הכדור עובר את כולם? הוא מגיע אליו. צא לידור, צא. לך בריצה, לך! יאללה. איזה חלש, אלוהים, איזה חלש. איזה חלש. כנס גיל, כנס! איזה חלש. הלאה, צא, בני יהודה, צא! יואו. איזה כדור, הלאה. במעמד צד אחד. שתייה קרה, גרעינים קפה. אין לו קפה. איזה כדור נתן לו. איזה פס שלא מגיע, אלוהים. איזה פס שלא מגיע. כדור נתן לו להרוג אותו. אלוהים. הלאה מכבי, כן.
כן, בר, איזה יופי. יופי, בר. הלאה, עוז, הלאה, תראי את עצמך, הלאה. הלאה, עוז, מהר. כן. חברים, אפשר רק ימינה קצת בבקשה? לך איתו, לידור! בוא איתו. מה אתה עושה? מה אתה עושה? לישון, שירזי, קרוב, שירזי, קרוב. קח לו, כן! פאול, שופט! פאול, שופט! יופי, בר. תצטרף אליו, גיל, תצטרף! נו, שוער! מה זה? חבר, אפשר בבקשה רק טיפה ימינה? אנחנו? מפריע לפריים, כן. גמור? כן, תודה. תודה רבה. לא יכולים לראות? בוא תשב. הכי טוב לשבת. תעמדו למעלה, אתם תראו. בוא תעמוד למעלה, במקום תעמוד למטה, תעמוד למעלה. בוא בסדר גמור, תודה. איזה חלשים אנחנו. איך אומר? אין לי שום דבר נגדו. לחץ! כן, בן. יופי, בוא. עוז, לך יותר גבוה, עוז, יותר גבוה. יותר גבוה, בכדור השני בהחלקה. לך יותר גבוה, עוז. לך יותר גבוה, כן, בדיוק שם. טוב, יש לך. יופי. הוא לא עולה אליי איתו בכלל. לא מפריע לו בכלל. זה קל. למה לגיא אין חלוצים כאלה? הלאה, דן. עושה מה שהוא רוצה, הולך עם הכדור, עושה מה שהוא רוצה. עזוב את זה, עזוב את זה! עזוב את המשחק הזה! קח לו, קח לו! ראה מה הוא עושה. הוא מאבד את הכדור ועוד יש לו זמן לקחת אותו חזרה. צא! רוץ לידה, רוץ! שי, יותר קדימה, צא! הוא מבזבז הרבה אנרגיה, רני. אבל תעשו קצת לחץ, מה זה זה? אתם לא יכולים.
לידור עייב, כבר אין לו כך לרוץ עכשיו. נו, תן לו. קרוב, גל, קרוב! הלאה איתו. איזה קלות, אלוהים! הלאה איתו. כן. באיזה קלות! יאללה, עשה גול. פאול, פאול, פאול! גיא, מצוין, גיא, מצוין! מצוין, גיא! יואו, מה הוא שומע? פאול, פאול, פאול. אז לא היה גול? ראית מאיפה התחיל פה הגול מגל? מפה התחיל הגול, מפה! הכדור היה ברגל שלו. הנה, מוציא אותו אחר. הוא פצוע דניאל? לא יודעת מי. מי יצא? אני לא רואה. שלומי. לא, לא. עוד אף אחד לא יצא. אין חילוף, אין לו כרטיס, הוא עוד לא החליף אותו. שלומי יצא. שלושה בלמים. הפסקת מים? שופט, תסתכל על הקב"ן. יופי, טוב שנזכרת. היה אופסייד, הוא היה לפני. מה היה? לא הבנתי. היה אופסייד של לידור, הוא בא מאחורה. לא, לא, תודה. תודה. אני לא הולכת לצאת פה באופן. יאללה, כדור. יאללה, לידור, יאללה! יאללה, מכבי! נו, תן לו, נו. שתיים לו. עשה תנועה! לא, עזוב את זה, עזוב את זה! די! נו, לידור, צא! לא טוב, לא טוב. נו, ברור, מה אתה חושב? זה אנחנו? ראית איך הוא סגר אותו, הוא קלט את המסירה, הוא כבר שם לפני. די כבר! די כבר עם זה, די! ממשיכים, מכבי, יאללה. הוא חושב הוא משחק עם גדנה. כן, יופי. לך, תלחץ עליו, בגלל. שי משחק למטה מדי, אתה מבין מה קורה? גל אין לו כוח לשחק בה. תסתכל, גל אין לו כוח לשחק בה. יופי, גיא! הלאה, כן. זה לא היה אופסייד, אני לא מבין. יואו!
כדור נכנס בפנים, אתם לא יכולים להביא אותו. הכדור בתוך הזה שם, אתם לא יכולים להביא אותו. אבל למה, איך קוראים לו שם, לידור? אני לא מבין, מה הוא יעשה שם? לך. בובה. לך לידור, לך! תן לו אחד קטנה, תן לו! עזוב, אל תשגעו. נו! הלאה. שוב! זה טעות. עמרי. לא נורא, לידור, הלאה, לידור. רד לידור, רד לקו שלהם, רד. הלאה, טוב, לא נורא. זה יבוא, לאט לאט. זה לא הגיוני שאתה פה ב-16 בשנייה, אתה כבר ב-16 השני. אוי. אין לו גובה, הוא רק פיזי. די. תלכו לו! על תלכו הבא. לו! אף אחד לא זז. למי ילך? למי יביא כדור? הנה בר. טוב גיא. זהו, עכשיו גיא יהיה חסר שם. שיאללה, זה גדול. תמסוך כדור רוחב, אל תלחצו. תעלו לכדור. כאילו הולכים בראש לא ראיתי הצלה אחת של מישהו שמתרומם יותר מ-20 סנטים מהרצפה. יאללה מכבי, לא לעצור! תראה, שניהם מחכים, ראית? טוב, נו! פאול. ככה אוויר. פה שלוש סתם, לא ראיתי דבר כזה. אז לא צעקות על הקו המערבי. לא, תשמע, פה לא היה אופסייד כי שירדי שבר פעמיים. לא יודע מה זה, נותנים להם פה לעניין מה עושים מה שהם רוצים.
החצי הזה זה כאלה. החצי הזה. נותנים להם להניע מפה מהר כדורגל. כן. יופי. כן, דן. תן לו! נכון. לידור יבוא, לידור. לא צריך לדמיין שם. זה לא נכון. סתם שלחת אותי להביא כובע. הנה, פלט. יאללה, להמשיך בקו, יאללה, שחקנים. לידם, טוב. תראה לאן הוא הולך. אמר לו עד שאני הולך, אני אעביר לו את הכדור. איזה חלם. כן, כן, כן. הנה, הוא חילוף ראשון בעד. גיא! מה הוא שאל? פאול? פאול, כן. נו, תרים. כן, גיא. יופי. טוב מאוד. יאללה. לחץ, גיל. יופי, גיא. יום אחד. אסור לנו לאבד נקודות בין הצלחה. איזה שעה זה? 7:30 אני חושב. בא למשחק? 700 שקל, אתה מאמין? לפני חודש. אז תלך, הם יחליפו לך. בחוץ לארץ, למי אני אלך? נייק ואדידס. אחרי ואדידס. חודש מחליפים. לך לידור, לך! איזה יופי זה רק זה אמיתי, זה לא אמיתי, באמא שלי זה לא אמיתי. הם רוצים כדור לרגל, הם לא מתאמצים להוריד זה לכדור. לא אמיתי. לא לוחצים. איך הוא עובר את שתיהם? הנה גיא. גם בסדר. בוא לידור, בוא! לידור, לא, לידור. יופי. הלאה, אין דבר. דן רגוע. לידור, תהיה רגוע, לידור, לאט. צודק 100%, הוא בא נתן לו בעיטה, הוא לא עשה דבר. על המכבי רגוע. אין להם ידיים, אבל 21. לא יודע כמה הוספת, עוד לא מחצית בכלל, עוד לא הגיע הזמן. עוד 3 דקות יש. לא לקחו זמן בכלל, יש עוד 3 דקות. עכשיו זה 40. לא, זה לא 40 עכשיו. לא נכון, זה לא 40 עכשיו.
אתה התחלת לפני שהם עלו. צא לידור! צא! שמחה 40, גם שיחקה בזמן. אני לא התחלתי בשריקה. אל תשכח שאת הפסקת מים גם. שכחתם אותה. עכשיו זה הרבה. על הבר, על הבר. אני לא רוצה לשמוע דיבורים. לידור, רגוע, הכל בסדר, לידור, רגוע, הכל בסדר. אתה מצוין, הלאה. זה יבוא, הלאה, קח אוויר, קח אוויר. 3 דקות בדיוק. 3 דקות. זה אצלי 43 תקסים. לא מסתכל חינוך. נכון? לידור, וראשון, ראשון! מעולה! מעולה לידור, טוב לידור, טוב. כדור יצא לגובה, תעלה. צא לבלם, צא לידור, צא לבלם לידור. שחקו פסים, שחקו פסים, פסים! פסים, לא צריך כדורי עומק! לידור, אופסייד. לא היה אופסייד! אופסייד. מה אכפת לי אתה גם כן? מה יעזור לך צעקה? דפוק אתה. אבל אתה מתאמץ בצעקה שלך סתם. לפעם הבאה זה יעזור. זה לא יעזור. יעזור לפעם הבאה. ברגע שירים את הדגל כבר לא יעזור לך כלום. לא על עכשיו, לפעם הבאה. שי! אתה סתם צועק ומתעצבן, אני דואג לך. אוקיי. תראה איך השמונה הזה עלה לו לראש לשי לכדור, אני לא יודע לך. כל הגודל והוא דניאל חלש היום. קשה, אתה רואה שיש לו מישהו קצת פיזי ומעניין. אני לא רוצה לחשוב מה יהיה לנו פה עם חיפה. זה שלא נחשוב. יאללה מכבי! זה גולדשפילד, חיפה... טובים. טובים כבר בליגה שלנו? טוב. דפקו 16, 17 זה בשעה. בא לי שרוק. אבל זה לחבורה שלי. אתה תציג, אני לא מוכן כבר לפני. יאללה מכבי, לפתוח חזק! יאללה בר, יאללה! יאללה, תחקו על הקרקע, פסים. נכון, אתה לא מאמן, לא זוכר. יאללה, חזק. שעה בחוץ השעה. על הקרקע. עידו!
נו. אתה שומע? יאללה מכבי, לא לעצור! יופי ילדים! על מי נרשם הגול הזה? גול עצמי, שם על זה ששם. אבל הוא גרם לה... לא, רושמים עצמי בסוגריים מי שגרם לה. קוקו, הראש שלך בתמונות. שב נשמה, שב. הראש שלך בתמונות. כל שאלה כמה ידעים, כמובן. זהו. זה 1, 2 או 3. עכשיו אני תראה. זה לא שהם יתעוררו כמו שהם יישברו. מה? כן, תהיה פה. בדיוק. יאללה, פסים, על הקרקע תשחקו. כן, הלאה עמרי! כן! טוב ילדים, יופי עמרי! איזה יופי! יופי, אתם התעוררו. לידור, לא נורא. רונן, כל המשחק, הצד שמאל היה פחות. מכבי, לא לעצור! לא לעצור, עומרי! הלאה, עומרי! הלאה ילדים, הלאה. עוד פעם. הלאה נידה. יש לו 2 גולים. אנחנו בנו ארתי שעה, אנחנו מחכים לארתי. איך אתה תגיד לי? יאללה מכבי! את אצלי לא תעבדי צלמת בחיים. מה? את אצלי לא תעבדי צלמת בחיים. לא, לא. למה? לא יכול ככה. אתה מפסיק לתקתק. מה, אתה רואה כמה ילדים יש פה? כולם רוצים תמונות. אני מצלמת גם את בני יהודה וגם את מכבי שלנו. אני רוצה לראות תוצאות אחרי זה. שיהיה התקפות 2 גולים. הלאה דן! אני הייתי צריך את זה במחצית, עכשיו אני יכול? כן, כן! טוב שנזכרת להגיע בני. אכלתי. מעניין את הסבתא שלי, תביא לארתי גם אחרת תאכל. אתה יודע, זה אותו דחנו של הבית. זה אותו דחנו. זה הדחנו של נילי. אחד היה עצמי של נער. מהשחקן שרצה של מכבי והוא הכניס את הכדור. שמור. הלאה עומרי. כן עומרי. לידור, שחק. מה אתה שורק?
נתת פאוט, אבל לא היה לה בגרנות. נתת לך פאוט. נכון. לא, למה? רגע. החילוף הזה היה צריכים לעשות אותו לפני 3 שעות. ממי, טיפה שמאלה. שימו לב, 10 מקבל, שי, בר מקבל כדור. ציון, למה אתה מגלה? שים לב, הוא מקבל את הכדור שם. רוי ה-10, רוי ה-10. מה אתם הולכים איתו מכות? מה אתם שוברים את החומה? בן בן, כל הכבוד. פס, לרגל צעיר, לרגל. נועם חזק, נועם חזק. אוי ואבוי, אוי ואבוי. מה קרה להם שם? מה זה? תגיד לי. מה זה זוכר? מה עם זה? מילה תגלית ורוקד אותה ובצד הבעידה. תתעוררו? מה זה תתעוררו? עזוב לו, עזוב לו. תן לי בר. למה לא יוצא? הלאה בן בן, צא בן בן, צא בן בן. כן ירין, כן, בראבו ירין. טוב, טוב. צא קדימה, קבל, קבל. לא נכון. חמש דקות לפחות. הלאה עומר, הלאה! קיק. זה דוד.
עכשיו! טוב, גיא. טוב גיא! תביא לו טוב. טוב, עומרה. לעצור מכבי! טוב אבא! טוב אבא! תגיד, 8 של מכבי זה כמו 8 של זהו? כן, על אותו עיקרון. לא ריקודים? רק אחד עושה ריקודים עם כדור, אחד בלי כדור. שחרר, נועם. טוב. בר, מתקוף לשער, בר. טוב, נע. לא לעצור, לא לעצור, הלאה עמית! צודק, הוא צודק. קיק, שחק, קיק, אין הרבה זמן, שחק, קיק! יאללה, עמית! יאללה עומרי! 2, לא? 3. מכניס אותו. קיק, קום, קום, קום! קום, שלך, קיק! עכשיו בצד. שחק, קיק! תרוץ בה, תרוץ! לא נכון, תראה את זה! אי אפשר באותו מקום. למה שומעים? נועם. חצי שעה שמתקלו בבטן. כי לא יכולתי לשמוע לבטן. זה חי, זה לא כרגע. היית מאמן אמר לי, יש כאלה חתומים ש50% ישחקו. לא 50, 300. שמאל מההתחלה יחד. לך קיק, לך קיק, תעשה לו! תעשה לו קיק! הוא בא, הוא בא!
נדב אתה לבד. לא לשחק כמה. כן, נדב. נדב. אמרתי שישאר 5 דקות לא יהיו לסיום, ניתן לו לשחק. לא באתם בעצבים כזה מצב. בקלאס. בקלאס. אני גם אומר את זה לבן שלי, גם הבן שלי ככה במצבים כאלה מחמיץ. הבן שלך החמיץ? ואני אומר לו, לא במוח, בראש, לא בעצבים. אסור להחמיץ דבר כזה. אבא, רוב המצבים שזה בפנים. חצי גול. אבל אבא, אבא, הוא בא, הוא יותר חזק. אבל הוא הוציא עצבים, הוא הוציא תסכול, וזה מה שקרה. בקלאס זה הכי יפה. אבל לא קוראים את המצבים האלה. אבל למה עושה את הגילוק שהוא מוריד גילוק? איזה שיר? עמית! גדול אומרים, גדול! 4. חילוף, שופט, חילוף. רבע שעה, 20 דקות, 4 גולים. קיק, קיק! לא, מתעלו מה, 3-1 שבוע שעבר. אני חושב שלא. על הסף, על הסף! לא שיחקנו. טוב. וואלה לחצנו שם, אני יכול להגיד לך עשינו את העבודה, לחצנו. עזוב שהיה קטע במחצית השנייה שבני יהודה נרדמו. לגיטימי, זה מנוחץ, אני לא חושב. טוב, מול העיניים שלו כן, עמית, כן, עמית! עוד 17 נקודות. הנה דוד, רד מהגדר, שלא תיפול אחורה. לא, אבל יוריד, תפריע לי. הנה אבא עכשיו התחיל את המצב, אבא התחיל את המצב. יש להם צ'יפים גם לילדים? אה? לא לכולם? כנראה אין מספיק. בטח תלוי, אבל לא, זה בטח ילדים ספציפיים. זה יש אפליקציה, אתה יודע צ'יפו מפתח אפליקציה. רנקיפר, אנחנו עושים את זה בבית ספר. הוא מפתח צ'יפו אפליקציה, רונן. שבאפליקציה אתה תוכל להיכנס דרך ככה בין האפליקציה לאורך המשחק ולתת חוות דעת. יאללה דוד, יאללה דוד. צ'יפו מפתח. יאללה דוד, כן ילד. טוב נועם, טוב, אל תוותר. טוב גיא! לוקח אותך בדרשנים. אהבתי את התנועה שלך לשמה. תשמע, קאונט במקום. וואלה אסף. בלגן, שכונה.
מישהו הביא. נראה לי מישהו דפק עליו על שמונה. צריך לפתוח עליו כבר ככה. זה כבר לא צריך לו שהוא עושה. טוב נועם! טוב נועם! טוב מאוד נועם! רבע שעה. מה תפחד ממנו? נועם, מה תפחד? מבחינתנו יותר טוב שיגמר אחרי 10 דקות. יאללה דוד, יאללה! כל שחקן מהפועל ייפול עליו, כל שחקן כל שחקן מהפועל רוצה ייפול עליו על הקו. שעשוע מאשדוד, אפילו בשלוש תראו דוד. יאללה. שחרר כבר! אריס. כמה? הוא גם לא חוזר, זהו, נעצר שם, אתה רואה איפה הוא נעצר. הוא איבד את הכדור, הוא גם לא חוזר. מה, הוא שווה 10 דקות הבן שלי. ילך לעזאזל. אני מתעלם, רשום לי. צלם, תגיד לו את זה גם. אחד נבילה זה. יאללה עמית, יאללה עמית! בן שלי שווה 10 דקות. וואלק לא מכור, הכל מכור. מספיק כבר! טוב עמית! הוא מאבד כדור. והוא תראה איך הוא הולך. מותר לו הכל. הוא מותר לו. תראה מה יפתח יגיד לו. 14. איך קוראים לו? עוז. עוז בילו. מותר לו. הוא חוזה, הוא אחד החוזים. הלאה דוד. אני לא חושב שחקן מגרש. אני כולם נכנסים יותר מפעם. אבל הם שם. מה זה? שתייה קרה גרעינית. שתייה קרה. מה זה? זה לא... מה חדש? ג'חמן בבצע ורסק? 2 ו1. דן, רגוע! שתי ג'חמן מתקבצים. זה, תיקל אותו. תיקל אותו איזה ספר. מה זה שווה? תעזוב אותך. הוא יחזור מאחור, כל שחקן. יובל, אתה לבד. אני מביא שחקן שתופס את הרכב, בן אדם 3-4 שנים פה. טוב דוד, טוב דוד.
עמית, כן עמית. מה זה? מה זה? שופט! אדום. מה פתאום אדום? אפילו הוציא לו כרטיס. תכניס את היד לכיס מאחורה, מה הוא עשה? אפילו כרטיס. תפס אותו בחולצה מול העיניים. נכון, הלך לכיס מאחורה? זה הודעה. היה לו רקט. היה לו וואטסאפ. לאחר 4 גולים, תכניס שוער. שתי גולים, תחליף אותו. עזוב. גם פה זה מלא חדשים, לא שם? בנערים... תן לי לעבור. בוא נראה, אתה רוצה את הבן שלי? אני רוצה שתשחק. אם לא... עוד אסף. כן, אסף. קח לו, עמוד איתו. טוב נועם! שלנו, הלאה, שלנו! שלנו! נינה פה. פטריק, ריימונד, דיוויד. כן, יש לך מלא שטח, קדם. טוב נער. פאול! כן, אסף. אסף, כל הכבוד. תחזיר לו! אני עובר. הנה יובל לבד. יפה עידו, יאללה דודו. לא נכון, קבל.
ערן, איך ראית אותך? הוא בא מאחור. עזוב אותך. 10 דקות לשחק, כשמובילים 4-0, מה יכול להגיד? בן גוריון היה מתייעץ. הלאה דוד, לחץ, לחץ! לחץ! כן, אסף! גדול ילד! גדול אסף, גדול! הלאה אסף, עוד אסף! כן, אסף. יופי בנעמי, יאללה. יופי דוד, יופי. גדול דוד, גדול. מי הוציא אדום? לא, הוציא אדום. מאמן הוציא שחקן. מאמן הוציא את נאור החוצה. למה? לא, הוא כעס על איך שהוא משחק. לא אהב את איך שהוא משחק. מה אתה רוצה שתשחק גם ב-4-0? תשחק טוב. אנחנו שחקן פחות עכשיו? כן. לא מאמין, את מי הוא הוציא? נאור. נאור. נותן לו לשחק ב-4-0? איך אתה רוצה שהוא ישחק יוסי? כמה חילופים אתה? יש לו עוד חילוף, אבל אין לו שחקן. בוא אני אגיד לך משהו. זה לא משנה, את האמת אני אומר לך, כאילו, זה לא משנה, שחקן אם ישחק דקה, ישחק 10 דקות, ישחק חצי שעה, וכל דקה שהוא צריך להיכנס, הוא צריך לתת מעצמו, אין לו משהו, אבל... זה יצחקי. מה נשאר? 3 דקות? מה אתה רוצה? מה הוא יעשה? יזיע לבד מהשמש. יתאמץ או לא יתאמץ? זה לא נכון מה שאתה אומר. עזוב אותך. אם לא בא מאחורה זה גול. מה אתה עושה? די כבר, נמאס. זה תרגילים שם, הוא מוביל 4-0. הלאה אסף, הלאה אסף! הוא מוביל 4-0, הוא עושה תרגילים שם. אתה באופסייד. לא נכון! איפה אופסייד? איפה? דוד רגוע, דוד רגוע. איזה היה? איזה היה?
אחד ב! נקרא את עצמו, החליט ללכת לזה, להיות חלק בראש ארגון, אחורה. והנכד באמת... רק קדימה, קדימה. נכון, במכבי צפון. מה איתו? יובל, צא יובל, צא, תצטרף. תבקש כדור. כן, זה היה טיפוס כזה... אני זוכר, היה איתו בהרבה בעיות משמעת, כאילו... מה מחליט על המאמנו? כן, מה מחליט, אוקיי. קדימה, אסף! משחק יותר טוב מהמגן השני, מה אתה מדבר? עזוב אותך. זה מאמן חר, אז זה זה. אני יוצא אותו מבני הודעה. לא נכון, הוא לא היה! לא אלוהים! אני יוצא אותו. 11 באופסייד, אבל לא... שבע ומכבי. לא אמרתי, תגיד את הספסל. כאן בטוח היית בשיעור של יוצא. לא, מה, אני אסביר לו עם הזרה. אני אומרת לך, אני לא אגן עליך. אני אומרת לך, לא, אבל היו לו... אני פשוט לא אגן עליך. הכל בסדר. נועם!